מה רצית לקבל כשנרשמת לסדנה? הייתי זו תקופה מאוד עמוסה, מבחינת העבודה ומבחינת אירועים אחרים. ויש לי צורך באיזושהי חוויה של התנתקות ומשהו שנותן שלווה ורגיעה ומדיטציה ויוגה, זה דברים שאני אוהבת לעשות כבר הרבה זמן. וככה נרשמתי לסדנה, ואני חייבת להגיד שמאוד נהניתי. היו פה סדנאות יוגה מצוינות שיבשה ונחתה, יוגה מכל מיני סוגים, מדיטציות מכל מיני סוגים שנותנים הרבה רוגע ושלווה וגם איזון וכוח פיזי. ההרצאה של אבישב הייתה מרתקת, מטלטלת אפילו אפשר לומר. יש לו כישרון ליצור דינמיקה מאוד טובה בין האנשים. היו פה יחסי אנוש מאוד יפים ממש, היחסים בין האנשים, הם צמחו פה כל מיני חברויות. והייתה חוויה נהדרת, מאוד נהניתי. בחוץ לזה שהמלון, האוכל מאוד טעים, ומלון מאוד מפנק, נוף משגע, ומאוד מומלץ, אני מאוד ממליצה. ציפיתי לקבל חוויה אחרת, חוויה של התנתקות מהשגרה, מהעבודה, ממרכז הארץ, ולבוא ולעשות דברים, יוגה, מדיטציה, דברים רוחניים. ומה שלאחר הסדנה אני יכול להגיד שזה היה הרבה מעבר לציפיות שלי. ההנחיה הייתה מצוינת, היה מגוון הרצאות ומדיטציות וטיפולי יוגה, באמת תרפיסטים, ממש הרגשתי מצוין, הקלה. הקבוצה הייתה נהדרת והמלון, האירוח היה נהדר, אוכל פנטסטי, ופינקו אותנו, כל בעיה פתרו לנו פה. בקיצור, מאוד מומלץ, נהדר.